סכנת הגוף. מסוכן הוא הגוף, תמיד עומדים עליו לשעבדו. מכות העץ הקשה, השוט הרותח, דמים דמים יזלוף תחת עול הפגיעה. מסוכן הוא הגוף, זמניותו היפה קוסמת תמיד רק רגע, אז נשכח. מי יזכור את המכות שהפליאו גופים שלווים, מוקפים שריון דרגה ובית, הכלבים שנשלחו לקרוע את הבשר. מי יזכור את ידי הגבר, כמה אומץ נדרש לעתים ללפות בקנה. כמה עמדו בני אדם חשופים בבגדי הכותנה והצמר, ערומים אל רוחות האוויר. הכוח אינו משיר מבט אל הבשר. זעקת אב הילדים, חיי היומיום שנדחקים אל ההשפלה. בנינו חומות כדי להגן על גופנו, סבבנו את כל הערים אבנים. לא נשכח לעולם, כי בתוכן הלכו אנשים ערומים, איבריהם העדינים, מבקשים רק לא להיקרע מעליהם, לאחוז את הספל הטוב, את אצבע הילדה. מכת הקנה. הגוף צונח. לגיונות ממשיכים בצעדת המוות.